שוב שלום לכולם, תודה רבה שבאתם. הדובר שלנו הערב הוא מר יקי ענאי. יקי מונה כנשיא פלוריסטם בתחילת 2014, הוא נמצא בחברה מאז שנת 2006 וכן בתפקיד סמנכ"ל כספים ובתפקיד סגן נשיא בכיר. לפני שהוא הצטרף לפלוריסטם יקי היה סמנכ"ל הכספים של אלביט מערכות ראייה שהיא חברה ציבורית, ועוד לפני כיהן כמנהל קבוצות הביקורת של המגזר הטכנולוגי בארנסט אנד יאנג ישראל. יקי הקים את פורום חברות מדעי החיים שפעל למען הגדלת תקציבי המדען הראשי לתעשייה בישראל, וכיהן כיו"ר הפורום, וכיום הוא יו"ר משותף של האיגוד הישראלי לתעשיות מתקדמות, ה-IATI. זה ארגון, מי שלא מכיר, ארגון הגג המוביל בישראל של חברות, ארגונים בתעשייה של ההייטק ושל מדעי החיים. יקי נושא תואר ראשון במנהל עסקים וחשבונאות, והוא בעל תעודת חשבון מורשה בישראל. יקי, אנחנו מאוד מאוד מודים לך שמצאת את הזמן כדי להכין לנו מצגת ולבוא הערב להציג לכולנו את הדברים, ומכאן הבמה שלך. רק אל תשכח לפתוח מצלמה, בבקשה. אוקיי. אז שלום לכולם וערב טוב, סיגל תודה. בסדר, רואים הכל? רואים אותי? הכל בסדר? כן. יופי. אז אני רוצה באמת לנצל את את השעה הקרובה, את הזמן הקרוב, קצת לספר לכם על תעשיית מדעי החיים וההייטק בישראל. אני מזהיר אתכם מראש שזו מצגת אופטימית, כי אני בן אדם אופטימי מטבעי, ואני חושב שיש לנו הרבה דברים להסתכל עליהם, וכן להיות מאוד מאוד אופטימיים במה שקורה כאן. אני רוצה לגוע קצת בתעשיית ההייטק, בעיקר בתעשיית ה-Life Science, זה הצד שאני מייצג ב-IATI. אני גם אסביר לכם קצת על הגוף הזה שנקרא ה-IATI, גוף שהוקם למען התעשייה, ואני חושב שגם אתם יכולים, ואני התחלתי לדבר על זה עם סיגל, לראות איך אנחנו יכולים לעזור לכם, להגשים את המטרות שלכם, וחלקכם שרוצים לראות את עצמכם עובדים בארץ. ומשם ניגע קצת לראות מה הממשלה עושה בישראל, איך נראית תעשיית ה-Life Science, ואני גם אסביר לכם למה אני קצת אופטימי באופן כללי, בתור אזרח ישראלי, וגם בתור קצת אזרח העולם, יש פה הרבה מגמות מעניינות שאני תמיד אוהב להסתכל עליהן, וזה מה שאני אגע במצגת שלי. אז כולכם מכירים את ישראל, אבל אני כן אגע בזה. תמיד אומר, אנחנו איזה מין פלא קטן כזה שיושב במזרח התיכון, בסביבה שהיא קצת מוזרה לנו, אז עם כל השמונה מיליון תושבים שלנו, אנחנו מצליחים לייצר פה GDP, וזה נתונים של 2014 שהוא די מרשים ביחס לכל, בטח ובטח למדינות בסדרי גודל שלנו. ישראל נמצאת היום במקום נורא, אנחנו עם תוצר לאומי לנפש של כ-34 אלף דולרים, הוא עלה משמעותית בעשרות שנים האחרונות, אנחנו ממוקמים מקום 33 או 34 בעולם, בסך הכל ברמת ה-GDP, ובאופן אישי אחת המטרות שלי בחיים וגם בפעילות שלי זה להעלות את רמת ה-GDP בישראל, להעלות את איכות החיים בישראל. המספר הוא יפה ומרשים, אבל הוא לא נמצא היום בסטאפ הנכון שאני רוצה. אני בעיקר נוגע לנושא של הפערים החברתיים שקיימים בישראל. יש חלק מהאוכלוסייה שמייצר תוצר מאוד מאוד גבוה, שהוא דומה ואף גבוה מהסטנדרטים שאתם מכירים בארצות הברית ובעולם המערבי, וחלקים גדולים מדי באוכלוסייה מייצרים תל"ג לנפש שהוא נמוך מדי, והתפקיד שלנו בתור תעשייה מתקדמת, וזה חלק מהאמירה שאני רוצה להביא לעולם ההייטק והלייף סיינס, אני רואה בזה שיש לנו תפקיד מרכזי ליצור חברה שהיא מאוזנת יותר, חברה שהיא בריאה יותר, עם פערים חברתיים קטנים יותר, כי בעיניי זה המתכון לחברה טובה, בריאה ומתקדמת, ולהמשיך לראות את ישראל צומחת בשנים הבאות, והופכת באמת להיות הפנינה שהיא צריכה להיות. הכלכלה בישראל צומחת, אומנם בשיעורים נמוכים מהעבר, אבל היא צומחת, כמובן אם אני משווה את זה למונחים אירופאים, או ליחסית הצמיחה היא טובה ואיתנה, עם כל
סימנים שאנחנו רואים שכל השבע, שמונה שנים האחרונות שהן היו מאוד מאוד לא יציבות. כמו שאתם יודעים, אנחנו נחשבים היום כבר, יצאנו מעולם של המדינות מתפתחות, התקבלנו כחברה, כמדינה שהיא חברה ל-OECD, יש לזה יתרונות ויש לזה חסרונות, וכמובן התפקיד שלנו לנסות למקסם את היתרונות לטובת הכלכלה הישראלית. אני מתחיל בשאלה הבסיסית שאני שואל את עצמי, למה אנחנו צריכים הייטק? למה אנחנו צריכים לייף סיינס? למה אנחנו צריכים טכנולוגיות מתקדמות? והתשובות הן קודם כל תשובות מספריות. היום כ-50% מהייצוא התעשייתי הוא ייצוא של טכנולוגיות מתקדמות. זה מספר שהוא מדהים בכל סדרי גודל, גם בהתחשב בכך, אנחנו כולנו רגילים לראות את עצמנו כסטארט-אפ שלנו, כמדינת הייטק, אבל נזכיר לכם שזה לא היה פה מעולם. זאת אומרת, אנחנו מדברים פה על תעשייה שהתפתחה מאוד ב-25-30 שנה האחרונות, יותר אפילו בשני העשורים האחרונים, אנחנו רואים עלייה משמעותית בסדרי גודל, אנחנו רואים עלייה משמעותית בתוצר, שהתעשייה הזאת מוציאה את העלייה משמעותית בייצוא. היום אני אומר את זה בצורה מאוד ברורה, מדינת ישראל תלויה בטכנולוגיה שלה, מדינת ישראל תלויה באיכות של כוח האדם שלה וביכולת שלנו לייצר עוד ועוד טכנולוגיות ולבנות חברות כאן. זה לא עוד חלק עיקיוני, 50% מהייצוא התעשייתי במדינה כמו ישראל, שהיא כמובן מוטט ייצוא, זה נדבך מאוד מאוד, מאוד מאוד משמעותי. אני באופן אישי מאמין שעם כל תגליות הגז ועם כל תגליות הדברים הטובים שאנחנו רואים היום בישראל, ההייטק והלייף סיינס צריכים לתפוס פה נפח עוד יותר גדול בסך הכל בתוצר הישראלי, ואני מסתכל על זה אחד במונחים כלכליים ושתיים בכמות כוח אדם שמעורבת בתעשייה. אני לא יודע אם אתם מכירים את המספר, אבל היום כסך הכל כל תעשיית ההייטק בישראל או הטכנולוגיות המתקדמות מעסיקה פחות מ-10% מאוכלוסייה הישראלית, וזה מספר קטן מאוד, ואנחנו עושים הרבה מאוד עבודה, ואנחנו נבחרתי ל-ITI ביחד עם ארז צור, שהוא היושב ראש מטעם ההייטק לפני כ-4 חודשים, ואחד הדברים שאנחנו שמים גבוה לאג'נדה שלנו, זה לראות איך אנחנו משלבים אוכלוסיות נוספות ומעלים את כמות האנשים שמועסקים בתעשיית ההייטק, כי זה המפתח, כמו שאמרתי, בעיניי, לחברה טובה ובריאה. אנחנו באמת מדינה מיוחדת, כמות הפעילות פה היא חריגה. כמה סטארט-אפים יש בישראל? את כל מי שתשאלו תקבלו תשובה שונה, אבל מדברים על סדר גודל של בין 4,000 ל-5,000 סטארט-אפים בישראל, זה מספרים שהם מאוד מאוד גדולים, אנחנו אחד ההאבים הגדולים בעולם ל-R&D, החברה שלי פלוריסטם שאנחנו יושבים במתם בחיפה, ואני תמיד גאה להסתכל מעבר לחלון שם לראות את אינטל, שמדובר במרכז R&D הכי גדול של אינטל מחוץ לארצות הברית, ויש עוד הרבה מאוד פעילות R&D בישראל. אני חושב שאנחנו נשענים, כמו שאנחנו יודעים, על כוח אדם טוב ואיכותי, שאנחנו צריכים לדאוג שימשיך להיות כוח אדם טוב ואיכותי, ותמיד אנחנו באופן אישי בפלוריסטם, אני חושב שזה גם חלק מהאספירציה של התעשייה, להיות מסוגלים גם להביא את הכוח אדם האיכותי היום שיושב מעבר לים, למצוא לו מקומות ותעסוקה בישראל, כדי להמשיך ולשמור על המגמה הזאת. כמו שאתם יודעים, אנחנו מביאים הרבה מאוד כסף מבחוץ, התעשייה הזאת, גם ב-IPOs, גם ב-Secondaries, גם ב-Exiting של טכנולוגיות, גם ב-Exiting של מכירת חברות, ויש הרבה מאוד פעילות בשוק ההון האמריקאי, כמו בשוקי הון אחרים, אבל שוק ההון האמריקאי הוא אחד השווקים המרכזיים שאנחנו עובדים עליהם, והמטרה היא בסופו של דבר, כמו שאמרתי, להפוך את הכלכלה לטובה יותר, להכניס יותר אנשים למעגל העבודה, ולגרום למספר הזה שאנחנו 10% מכוח עבודה, הוא צריך להיות. יש פה מגמה מאוד מאוד מעניינת שחלקכם בוודאי מכירים או שותפים אליה, אבל בישראל מי שהקים את תעשיית ההייטק, ותמיד שואלים מי הקים את תעשיית ההייטק, האם זה ה-VCs, האם זה המדען הראשי, והתשובה שלי תמיד מאוד מאוד פורה. מי שהקים את תעשיית ההייטק בישראל, קוראים לו צבא הגנה לישראל. הרבה מאוד טכנולוגיה פותחה ומפותחת היום בצבא, כולכם מכירים יחידות כמו 8200 או יחידות אחרות שמפתחות טכנולוגיות ומבצעות להרבה מאוד מחקר והנדסה בסיסיים שמשרתים את המגזר האזרחי. אז אנחנו רואים הרבה מאוד R&D מושקע מלכתחילה במשאבים ממשלתיים כמו הצבא, לאחר מכן למשאבים ממשלתיים אזרחיים כמו המדען הראשי, כמו החממות, לאחר מכן אנחנו רואים מעבר ל-VCs מקומיים שהשקיעו. היום חלקים גדולים מה-R&D בישראל ממומנים על ידי חברות המולטינשיונל שהקימו פעילות פה בישראל,
יש הרבה מאוד מולטינשיונלס, מדברים על סדר גודל של 250 מולטינשיונלס שונים שפעילים בישראל, ואתם מכירים את הגדולים שבהם, ואנחנו רואים מגמה מאוד מאוד מעניינת היום בתעשיית ההייטק, שהחברות האלה תופסות את המקום של ממשלת ישראל, ישראל עדיין המקום שמושקע בו הכי הרבה R&D פר נפש בכל שנה, אבל אנחנו רואים ירידה משמעותית בכמות המשאבים שהממשלה משקיעה, לעומת עלייה משמעותית שהמולטינשיונלס משקיעים. אחת המטרות הגדולות שלי היא בעצם לגרום למולטינשיונלס בתחום של הביוטכנולוגיה, גם כן להיות פעילים בתחום הזה, לפתוח פה מרכזי R&D בישראל, כי בעיניי זה יזרים הרבה מאוד כסף ואנרגיה, וכמובן בנייה של ניסיון ומשאבים ניהוליים שאנחנו צריכים פה בישראל. אז זה אחד המשאבים הגדולים היום שקיימים אצלנו. ארגון ה-ITI הוקם בעצם כדי לשרת את זה. גילינו להפתעתנו שאף אחד לא מייצג את תעשיית ההייטק. הם מייצגים אינסוף מגזרים, אבל תעשיית ההייטק מולם, או ההייטק והלייף סיינס, מולם לא התאגדה, ומולם לא היה גוף שייצג את האינטרסים שלה. חברות הם למעלה מ-600 חברות ב-ITI, מסטארט-אפים עד מולטינשיונלס גדולים, אחרי זה אתם תראו את החברים הנוספים בתחום. זו חברה שעושה הרבה מאוד, זאת אומרת, זו עמותה שעושה הרבה מאוד פעילות. היא קיימת כבר לא מעט שנים, לפני 3 שנים היה איחוד של תעשיית מדעי החיים ביחד עם ההייטק, והוקם גוף אחד שהוא נקרא ה-ITI, כדי ליצור גוף גדול וחזק. עושים הרבה מאוד הדרכות, עושים הרבה מאוד סמינרים, נסים לייצר הרבה מאוד פיתוח עסקי עבור החברים ב-ITI, מתוך מצרה לייצר עבודה סינרגטית בתוך ישראל, וכמובן להיות מסוגלים להביא גם כן משאבים חיצוניים, ופיתוח עסקי חיצוני לתוך החברות הישראליות, בעינינו זה קריטי, ואנחנו עובדים היום, יש לנו כמה מטרות מרכזיות שבהן אנחנו פעילים, ואני מיד גם אציג אותם. כפי שאמרתי, המטרה הראשונה היא להיות הקול של התעשייה. גם תעשיית ההייטק, וחלקכם אני הגדול, אני מניח, מגיע מתעשיית ההייטק או הלייף סיינס, בתור מנהלים בתעשייה הזאת, אנחנו תמיד יודעים לדאוג לעצמנו, אני חושב שלכולנו יש את התפיסה שאף אחד לא ידאג לנו ואנחנו צריכים לעשות את העבודה. זה נכון, אבל אני חושב שיש הרבה מאוד תפקידים לממשלה ולרגולטור לסייע לתעשייה, ואם אנחנו כתעשייה לא נבוא ונדרוש את הדברים האלה, זה לא יקרה. כי תמיד יש דברים שהם יותר בוערים ותמיד יש לאן להפנות את התקציב, ולכן אנחנו קודם כל רוצים לייצג את התעשייה. בעצם העובדה שזה גוף מייצג, וישראל הוא גוף מאוד מאוד מעניין לחברות בינלאומיות, ואנחנו משמשים מרכז לפיתוח עסקי שיודע להפנות הזדמנות עסקיות לחברים ב-ITI, בין אם זה כנסים או פגישות, ביקורים, משקיעים שמחפשים להגיע, אז הרבה פעמים מגיעים דרך ה-ITI ואנחנו יודעים להפנות את זה לחברים שלנו. הבולט השלישי הוא אולי בולט שהיינו בו הכי חלשים בשנים האחרונות, אבל זה אחד המקומות שאנחנו הולכים להשקיע בו הרבה מאוד משאבים, זה להביא את ממשלת ישראל להכיר בחשיבות של ההייטק, בחשיבות להזרים משאבים לתעשייה, בחשיבות בלתחום באינוביישן, מתוך מטרה לייצר מקומות עבודה טובים שמשלמים, מקומות עבודה שלא משלמים שכר מינימום או שמעסיקים קבלני משנה, אבל אנחנו משקיעים הרבה מאוד אנרגיה בלייצר תעודה מול ממשלת ישראל, מראש הממשלה ודרומה, כי אנחנו מאמינים שזה נדבך חיוני בבניית התעשייה. אתם אולי מכירים את המספרים, אבל אני, הדבר הראשון שאני עשיתי, שגרם לי לעשות את הפעילות הזאת בעוד בפורום חברות מדעי החיים, זה שגיליתי שבעשור האחרון קוצץ תקציב המדען הראשי בקרוב ל-50% במונחים ריאליים, 50% קיצוץ, בעוד שכל מדינות העולם מעלות משמעותית את המשאבים, אז זה משהו שאני בתור בן אדם היה לי קשה מאוד לראות את זה, או בתור מנהל בתעשייה הזאת היה לי קשה מאוד לראות את זה ולעמוד מנגד ולא לעשות כלום, ואני חושב שזה, מבחינתי זה אחד הלקחים היפים, שאפשר לעשות הרבה מאוד דברים בתור אנשים שאכפת להם בתעשייה. בפעילות שהתחלנו לעשות למען הגדלת תקציבי המדען הראשי, בפעילות של שנה הצלחנו להגדיל את תקציב המדען הראשי בכ-200 מיליון שקלים, אני לא צריך לספר לכם כמה חברות יכולות להיות ממשאבים כאלה, ואנחנו נמצאים עכשיו בקשר רצוף מול משרד האוצר, משרד הכלכלה, ראש הממשלה, כדי לייצר משאבים נוספים לתעשייה. זה חשוב, זה קריטי, כל העולם היום מפנה משאבים לתעשייה, ואנחנו במדינת ישראל שיצרנו את הפלטפורמה הזו, אסור לנו לפגר מאחורי כולם, אנחנו חייבים לשמור על היתרון התחרותי שלנו. והדבר, כל הדברים האלה בעיניי בסוף,
תמיד צוחק, אני אומר, אני מגיע מרקע פיננסי, והייתי הרבה שנים CFO, אבל בסוף נשמתי אני קצת סוציאליסט, ואני מאוד מאוד מאמין בחשיבות ובצורך של תעשיית ה-Life Science וההייטק, לייצר חברה שהיא שוויונית יותר, שהיא חזקה יותר, כי החברה שלנו תהיה חזקה כמו האוכלוסייה הכי חלשה שבה. אם יהיה לנו אוכלוסיות חלשות שהן ניגרות והן לא משכילות והן לא עובדות והן לא מקבלות שכר הוגן, מדינת ישראל לא אף פעם לא תהיה מדינה חזקה, ובתור אחד שמאוד חשוב לו שהמדינה פה תהיה טובה וחזקה ובריאה, אני חושב שאנחנו חייבים להשקיע משאבים כדי להכניס יותר אוכלוסיות פנימה, אני מדבר על אוכלוסיות, מאוכלוסיות מגדריות כמו נשים, דרך אוכלוסיות של ערבים, חרדים, או אוכלוסיות שמקבלות פחות הזדמנויות באופן באופן רוטיני בישראל. תעשיית ההייטק יש לה לא רק את הפריבילגיה להיות תעשייה טובה, מובילה, ושאנשים שם נהנים מתנאים ומשכר טוב, אני גם רואה את זה שיש לנו מחויבות חברתית גדולה כלפי המדינה. מדינת ישראל צריכה לתרום למשאבים האלה, אבל גם אנחנו בתור מנהלים בחברות בתעשיות האלה, חובתנו לבנות את המנגנונים כדי לאפשר כניסה של אוכלוסיות שונות פנימה. זה מתחיל משלבים מאוד מאוד מוקדמים, משלבים של חינוך, וכבר היום אנחנו עובדים חזק מאוד מול נפתלי בנט או במשרד החינוך כדי לייצר את הפלטפורמות של חינוך טכנולוגי, של, אתם כולי שמעתם על ה-10-5, לתת לעשות יותר סטודנטים שלמדו, יותר תלמידים שיכנסו ל-5 יחידות לימוד, חינוך טכנולוגי, חינוך למקצועות מדעיים שיש שם ירידה משמעותית בשנים האחרונות, ובסוף זה חלק מהחובה שלנו בתור תעשייה לייצר את ה-say הזה במדינה. הגוד ניוז, שאני באמת מרגיש שאפשר לעשות דברים, וזה כמובן מזרים בנו הרבה מאוד אנרגיה כדי לעשות את מה שצריך לעשות. האקוסיסטם בישראל הוא מיוחד. מה שמיוחד בו שהוא קטן. הוא קטן ויש הרבה מאוד דינמיות ותקשורת בין הגופים. אני רואה את הממשק המשמעותי ביותר, הוא ממשק שעובד בין הממשלה לבין האקדמיה לבין התעשייה. כמובן הכל מטובל בהרבה מאוד יכולת של היזמות, של יזמים ישראלים לקחת ולתפור את כל החבילה הזאת, אבל האקוסיסטם פה, עם כל זה שאנחנו אוהבים לכתב, הוא עובד יחסית לא רע. היכולת לקחת רעיון משלב הטכנולוגי באקדמיה, ליזום חברה סביב הסיפור הזה, לקבל משאבים ראשונים מהממשלה, ולאחר מכן לקחת ולגייס לו משאבים ולהפוך אותו לחברה, הוא קונספט שעובד יפה בישראל. ITI רואה, אנחנו רואים בחשיבות, בתפקיד שלנו, בשליחות שלנו, בתור פסיליטייטור לדבר הזה, ולאפשר לאקוסיסטם הזה לתפקד בצורה טובה, מהסיבה הפשוטה שכולם חברים אצלנו, וכולם, אנחנו בקשר עם כולם, אנחנו כמו שאמרתי, עושים הרבה מאוד פעילות מול הממשלה, אבל אתם רואים פה אקוסיסטם שעובד מולנו, אנחנו בעצם מייצגים את כולם, מה-VCs, דרך המולטינשיונלס, דרך האקדמיה, דרך אינקובטורים, דרך חברות סטארט-אפ, ב-Life Science, בהייטק, באגריטק, בהרבה מאוד מקומות. גם היום אנחנו רואים אפילו עיריות ובתי חולים שמבקשים להיות חברים ב-ITI ולקחת חלק באינובציה שקורית בישראל, ובעיניי זה תהליך מבורך. אנחנו כמובן, זה לא הדיי ג'וב שלנו, לפחות ארז ואני עושים את זה בהתנדבות מלאה, אבל כבר יצרנו שם פלטפורמה שהיא משולמת על ידי החברים, זה ארגון שחברים משלמים בו דמי חבר. אנחנו יצרנו פה פלטפורמה מאוד מאוד מעניינת ומאפשרת את השיח היותר בריא הזה באקוסיסטם, ואנחנו רואים את עצמנו בתור הגוף שמחבר את כולם ודואג לנסות לפתור כשלי שוק שקיימים במדינה. כמו שאמרתי, המשולש הזה הוא משולש שהוא קריטי, אקדמיה, ממשלה ותעשייה. האקדמיה מייצרת לנו הרבה מאוד טכנולוגיה בישראל, תכף ניגע קצת במספרים. צריך שמישהו ייקח את אותה טכנולוגיה, וקצת באמצעות תמיכה ממשלתית ראשונית, יהפוך את זה להיות, להפוך את זה להיות חברות תעשייתיות. יש הרבה מאוד דוגמאות טובות מאוד בישראל שאנחנו רואים אותן קורות. כמה דוגמאות שכולכם מכירים, כמו מכון ויצמן, ידע, יצר תרופות כמו הקופקסון, כמו הרבה מאוד טכנולוגיות אחרות שקיימות בישראל, הרבה מאוד מוצרים שנמכרים היום בעולם, סליחה, שמקורם בישראל, וזה דוגמה של משהו שיש ככה ממשק מאוד מהיר בין האקדמיה שיוצא החוצה באמצעות ה-IP מעניין והופך להיות בלוקבאסטרים, ואנחנו רואים את זה בהרבה מאוד מקומות שזה קורה. אני מגיע מתעשיית התרופות, יש כרגע מספר שרץ בתעשייה, שמעריכים היום שסדר גודל של 20% מהמחירות העולמיות של תרופות מקורן בטכנולוגיה ישראלית.
20%. עכשיו אני מסתכל על המספרים, אני אומר גם המספר הוא 10%, או אפילו נמוך מזה, מדובר בו במספרים מאוד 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 גדולים, ובסוף המטרה שלי, באופן אישי, ואני מסתכל דווקא על תעשיית התרופות פה, היא לראות איך אנחנו יכולים להשאיר חלק מהדברים האלה בישראל, איך אנחנו יכולים להקים חברות שיהנו מחלק מהתוצרים האלה, ולא רק עם קירו IP, יש לנו מוסדות אקדמיים טובים, חובתנו גם כן לחזק אותם ולשמור את המובילות, העולמית שלהם, אנחנו כן רואים שהמגמה הזאת היא לאו דווקא נשמרת בשנים האחרונות, וחייבים לוודא שאנחנו דואגים לשמור על היתרון התחרותי שלהם, מתוך מטרה לייצר IP, לייצר חברות, ובעצם לאפשר לחברות להיות חברות יותר משמעותיות ובוגרות. עוד כמה דוגמאות שאתם מכירים, של חברות ישראליות שעושות פה שינויים גדולים בעולם, ובעיניי זה כמובן מעבר לזה שאנחנו גאים בזה, זה גאווה גדולה. אני רוצה לתת לכם דוגמה שלנו, אנחנו פלוריסטם, אני פחות נוגע בה במצגת הזו, אבל היא חברה קטנה בינונית בישראל, מתעסקת בתחום של טיפול תאי, חברה שמעסיקה היום כ-170 ומשהו עובדים, נמצאים במתם בחיפה, אבל אני תמיד אומר שאיך שפלוריסטם הוקמה, זה בדיוק הטמפלט שבינת ישראל תכננה, שהקימה את כל הגופים התומכים. אתם רואים פה חברה, אנחנו חברה שהוקמה באמצעות טכנולוגיה שפותחה בוויצמן ובטכניון, בדרך באמצעות במהלך PhD שעשה דוקטור שי מרצקי, לקחו את אותה טכנולוגיה והקימו את החברה באקסקלוסיב לייסנס מוויצמן ומהטכניון, קשה מאוד היה להשיג משאבים בשנים האלה, ב-2003-2004, ולכן החברה נכנסה למיד לשלט בורסאי בארצות הברית בשלבים הראשוניים, ב-2006 אנחנו רואים את המעורבות ממשלתית, להזכיכם זה הגוף השני שאני רואה, ממשלת ישראל שמעורבת בתהליך באמצעות המדען הראשי, שמתחילה לתמוך בחברה, אני גם כן מצטרף לחברה באזור 2006, אנחנו עושים פה מספר מהלכים של הבאת משאבים לחברה, מסע ומתן מול אותם גופים של האוניברסיטאים, מול ויצמן והטכניון לרכישת הטכנולוגיה, לוקחים את החברה לרישום בנאסדק, ובעצם בצורה הזאת הם מצליחים לגלגל חברה מהאקדמיה, להפוך לחברה תעשייתית, כשאמרתי היום זו חברה שהיא עדיין קטנה בינונית בגודלה, אבל עם הרבה מאוד אספירציות להיות חברה גדולה, וזה המודל שאנחנו רואים אותו, שהוא הולך וחוזר בישראל בהרבה מאוד מקומות, וככה אנחנו נייצר חברות. המטרה היא בסופו של דבר, כמובן לייצר חברות שהן טובות, בריאות, לא חברות של 100 או 200 איש, אלא חברות שיכולות להעסיק כמה אלפי אנשים, ואני אדבר על זה קצת בהמשך המצגת שלי, כי זה מגמה שאני בהחלט קוראת. אבל אני רוצה קצת להסתכל מה קרה בשנה האחרונה, בעיקר יש לנו את נתוני 2014, אבל הרבה מאוד כסף מגיע לישראל, גם ב-IPOs שאנחנו רואים אותם וגם באקסיטים, מדברים על הרבה מיליארדים של דולרים שמוזרמים פנימה לתעשייה, כל כסף שחברה ישראלית מגייסת הוא למעשה מגיע ל-R&D, הוא מגיע לשכר, הוא מגיע לפיתוח טכנולוגיות, וזה כסף שהוא מזין את החברות יותר מפעם אחת, זאת אומרת פעם אחת נהנים אותם חברות שעשו את ה-IPO, אבל בעצם אנחנו מייצרים הרבה מאוד ידע שהוא נשאר בישראל והוא נבנה, ולכן המגמה הזאת היא בעיניי מגמה טובה, תכף נגיד מה לדעתי לא צריך לקרות, אבל אני רואה שהמגמה הזאת של 2014 הייתה מאוד מאוד, מאוד, מאוד חזקה. רוב ה-IPOs כמובן הם בנאסדק, של חברות שמנפיקות שם בסכום יותר מאוד, מאוד מאוד משמעותיים, יש הרבה מאוד פעילות גם של מול הבורסה לניירות ערך בתל אביב, אבל עדיין היא פעילות משמעותית. אנחנו נמצאים היום, ופה אני גם מכניס את האג'נדה שלי לעניין, עד היום אנחנו בתור מדינה או בתור תעשייה, היינו בנויים על exit strategy. כל יזם, ואולי חלקכם אפילו יזמים בטכנולוגים, המטרה שלו לראות איך הוא מוכר את החברה שלו לאחת החברות הגדולות בהמשך הדרך. אתם רואים כמה אקסיטים היו בו ב-2014, וכמו שראיתם בהרבה מאוד מיליארדים של דולרים, שזה יפה ומכובד. צריך לזכור שאנחנו, חלק מהמדיניות הזאת שקיימת אצלנו, חלק מהתפיסה הזאת, נבעה בעיקר כתוצאה ממחסור במשאבים. מדינה צעירה, עם מעט מאוד יכולת במשאבים ויכולת להשקיע לטווח ארוך, לכן אנחנו היינו צריכים בעצם לעשות גלגול מהר מאוד של טכנולוגיות והכנסת משאבים לתעשייה, וזה הדרך הכי טובה לעשות את זה כמובן באמצעות אקסיטים. אני חושב שזו מגמה טובה, יפה, שצריך לעודד אותה, אבל אני חושב שהיא מגמה שהיא לא מספיקה. אני חושב שאנחנו נמצאים בפתחה של תקופה
שאנחנו רואים חברות, ואני גאה להגיד שדווקא בתחום של ה-Life Science, שאנחנו מסתכלים במקום ב-Exit Strategy, אנחנו מסתכלים באסטרטגיה של בניית חברה ובניית תעשייה. קל להגיד, הרבה יותר קשה לעשות את זה, אבל אני רוצה להראות לכם קצת מגמות שתראו על מה אנחנו מדברים. בעשור האחרון בישראל שולשו מספר חברות מדעי החיים. שולשו. נכון היום אנחנו יודעים על למעלה מ-1,400 חברות בתחום של מדעי החיים, ואני גם אחרי תחום המדיקל דיווייס בתחום מדעי החיים, ואנחנו רואים הרבה מאוד ביבוע של טכנולוגיות שמגיעות מלמטה. עכשיו אני תמיד עושה חשבון סנדלרים ואני אומר כך, מתוך ה-1,400 חברות האלה, אני מניח שבערך 1% או 10% יהפכו להיות, כ-10% יהפכו להיות חברות בינוניות, בינוניות מינוס אפילו, ו-10% מותם 10% יהפכו להיות חברות בינוניות פלוס. כלומר, אם אני צודק, אנחנו אמורים למצוא, גם אם אני אקח 1% מתוך ה-1,400 הזה, בטווח של בין 5-10 שנים מהיום, אני מעריך שאנחנו נמצא את עצמנו עם סדר גודל של בין 10-15 חברות בינוניות פלוס, במונחים בינלאומיים, שמעסיקות 1,000 עובדים וצפונה. אם מה שאני אומר הולך לקרות, ואני כרגע רואה הרבה מגמות שמצביעות על זה שאני לא לגמרי שיקור, אז אנחנו נראה פה השפעה מאוד מאוד גדולה על כל האקוסיסטם הישראלי. המספרים מצביעים היום שבתחום של ה-Life Science, על כל עובד בחברה הביוטכנולוגית, אנחנו מעסיקים בין 6-8 עובדים בפריפריה. תעשיות שהן בעיקר, התעשיות שלנו הן תעשיות שמצריכות משאבים, הן מצריכות השקעה, הן מצריכות בניית תשתיות, ולכן יש פה עסקה של הרבה מאוד אנשים מסביב בפריפריה. ואני חושב שאם אנחנו נראה את המגמה הזאת מתממשת, אני לבת שלי בת 15, אני אומר לה איך ללמוד ביולוגיה, כי אנחנו נראה צורך גדול מאוד במדענים טובים. היום אני מכיר הרבה מאוד מדענים שאומרים אין עבודה בישראל, אבל אני רואה את המגמה הזאת משתנה. ואני חושב שגם לכם, ומי שפחות מכם בתחום של הביוטכנולוגיה, זה בשורות טובות, כי בסופו של דבר אנחנו נצטרך לבנות חברות פה טובות, חזקות, שמסוגלות להציע תפקידים מעניינים, מתגמלים, כדי להיות מסוגלים להביא כוח אדם טוב ואיכותי לישראל. אני רואה את המגמה הזאת, היא קורית ב10 שנים האחרונות, היא קורית בעוצמות גבוהות מאוד, והתפקיד שלנו לאפשר לדברים האלה לקרות. זה לא רק גידול במספר החברות, אני רואה הרבה יותר חברות היום שמעיזות ללכת לפאזות שלישיות, שמעיזות להקים מפעלים, מעיזות להקים GMPs, וזה דברים שלא היו פה אפילו לפני 5 או 6 שנים, הייתה אולי איזו חברה וחצי שעשתה את זה, ולכן אני מאוד מאוד מודד במגמה הזאת, כי זה אומר שאנחנו הולכים למקומות טובים, יהיו כישלונות, זאת אומרת בוא לא נשלט את עצמנו, התחום הזה הוא תחום שהוא גם נמצא בריסקים, יהיו כישלונות אבל גם יהיו הצלחות, וההצלחות האלה גרמו גם כן הזרמה של משאבים ובניית התעשייה הזאת. אז המגמה שהיא מאוד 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 יפה. אני חוזר עוד פעם קצת לנתונים פיננסיים, כי בסוף אנחנו צריכים לממן את עצמנו, אתם יכולים לראות פה את הנתונים, את תעשיית ההייטק, כמה כסף נכנס פה כל רבעון בשנים האחרונות, כספים גדולים. אתם רואים בתעשיית ה-Life Science, גם 2014 גיוס של קרוב למיליארד דולר, שנכנס לתוך התעשייה בישראל. הכסף הזה מחזק אותנו לבנות תשתיות, לעשות ניסויים קליניים גדולים ומשמעותיים, וזו הדרך לבנות תעשייה. אני תמיד צוחק ואני אומר שאני, המטרה שלי או החזון שלי שישראל תהפוך להיות שוויץ הבאה. ומה זה שוויץ הבאה? שרגע אנחנו כנראה לא נצליח להביא לפה לכל המדינה, אבל אני מסתכל על שוויץ בתור מודל שאנחנו צריכים לשאוף עליו, מדינה קטנה, כ-7 מיליון איש, מאוד דומה בהרבה מאוד מאפיינים לישראל, חוץ מהאופי הרגוע שלהם להחריד, אבל אנחנו עם הרבה מאוד משאבים מאוד מאוד דומים בתוצר לנפש, בכמות ה-IP שהם מייצרים. אני בסוף שואל, איך מדינה כמו שוויץ ייצרה חברות כמו ראש, כמו נובנטיס, חברות שמעסיקות עשרות אלף עובדים? התשובה שלי היא, זאת אומרת שמנתחים את זה קצת לעומק, זה כמובן מדינה שמוטה, מוטת כוח אדם, מוטת טכנולוגיה, אבל כי יש שם כסף ישן וסבלני, שאפשר לעשות השקעות ארוכות טווח. אני רואה את המגמה הזאת מתחילה היום, ברגע שאנחנו נתחיל לייצר יותר ויותר הצלחות בתחום של ה-Life Science, אנחנו נראה כסף שיהיה לו סבלנות, כסף שיוכל ללוות חברות להרבה מאוד שנים, ובסופו של דבר לא תהיה אפשרות אחרת, זה יתורגם לבניות חברות משמעותיות, וישראל תהפוך להיות שוויץ הבא, אנחנו בדרך לשם, אני מאמין בזה בכל ליבי, ולשמחתי, אני אומר את זה כבר הרבה שנים, והמגמה בינתיים הולכת איתי, אז אני מקווה שזה ימשיך.
יש פה מגמה מעניינת, אני לא ארחיב על זה יותר מדי, אבל אנחנו רואים הרבה מאוד כסף היום שמגיע מבחוץ, לכאורה זה טוב, אנחנו רואים שהיום כמעט כל הכסף שהוויסיס בישראל מקבלים הוא כסף שמגיע מבחוץ, אני חושב שזה טוב, אך לא מספק, ואחד הדברים הגדולים שאני רוצה לשים על האג'נדה, ונמצאים על האג'נדה שלי בשלוש שנים של הקדנציה שאני עושה, איך אנחנו הולכים להביא כספים של מוסדים ישראלים, להיות מעורבים בתעשיית עתירת הטכנולוגיה, Life Science והייטק. אחד הרעיונות שאני מקדם אותם, לייצר איזה קרן מרכזית של כל המוסדים בישראל, שכל אחד מהם צריך להפריש אחוז אחד מהקרן שלו, ואנחנו נראה פה קרן גדולה של למעלה מ-10 מיליארד דולר, שצריכה 10 מיליארד שקל, שיכולה להשקיע בתעשייה בשלבים השונים שלה. אני רוצה עוד פה תעשייה טובה ובריאה, שמשאבים זמינים לה, שאפשר לייצר מדע טוב. אני לפחות מבין היום שבתחום של ה-Life Science, אם פעם היה לנו חלומות שאפשר לייצר חברה ולפתח מוצר ב-5 מיליון דולר, זה לא יקרה. אנחנו צריכים להביא משאבים שיאפשרו לנו לבנות את אותם חברות שאנחנו רוצים לראות פה, וחלק מהעניין זה גם להביא את המוסדים הישראלים להשקיע פה. אני דיברתי על זה בהתחלה, אבל אני תמיד נוגע בסלייד שאני אומר, מה בין טכנולוגיה לסוציולוגיה? ויש הרבה מאוד בין טכנולוגיה לסוציולוגיה, ואני אתן לכם דוגמה מאצלי מהבית, ואתם רואים פה, זה עובדים שעובדים אצלי בחברה. ואני תמיד אומר שאני גאה להגיד שבתחום של ה-Life Science במיוחד, הוא תחום שהוא גם עתיר כוח אדם. אנחנו רואים מגמה שאותי באופן אישי קצת מדהיגה, דווקא בתעשיית ההייטק, ואנחנו צריכים להיות מודעים לה ולהבין אותה, אבל אנחנו רואים הרבה מאוד בתחום תעשיית ההייטק, הרבה מאוד זליגה לכיוון של אפליקציות, לכיוון של חברות, שמייצרות טכנולוגיות שהן יחסית פשוטות, שלא מצריכות השקעות מרובות, זאת אומרת לא פשוטות ברמה הטכנולוגית, אלא שלא צריך להביא הרבה מאוד כסף לאורך זמן. זה כמובן טוב וחשוב, אני מברך על זה שזה יקרה, אבל זה לא יכול להיות רק ההייטק הישראלי, שזה יהיה הייטק שילך לכיוון של חברות כמו Waze. הסיבה הפשוטה שהחברות האלה מעסיקות מעט מאוד עובדים, האימפקט שלהם על המשק הוא נמוך מאוד. אז אם עכשיו אתם הקמתם סטארט-אפ נהדר, יש לכם 15 עובדים ומכרתם אותו ב-30 מיליון דולר ואתם מרוצים מזה כי עשיתם יפה, זה מצוין, אבל האימפקט שלכם על המשק הוא קרוב לאפס. אני רוצה שאנחנו נייצר פה חברות שמעסיקות אנשים לאורך שנים, שמשוות להם שכר יפה, שמאפשרות להם להתפרנס, ובסוף החברות האלה צריכות להעסיק את כל עם ישראל. ומבחינתי עם ישראל, כמו שאמרתי, זה יכול להיות דרוזים וחרדים וסתם ישראלים רגילים ועולים חדשים ועולים ישנים, ואנחנו צריכים להעסיק את כל עם ישראל. כי אם אנחנו נעסיק את כולם, החברה פה תהיה יותר טובה, יותר בריאה, ואנחנו נהיה חברה יותר חזקה, ואני אומר לכם, יש הרבה בין טכנולוגיה לסוציולוגיה, ואנחנו צריכים לגרום לזה לקרות, אז רק אנחנו יכולים לגרום לזה לקרות, דרך ההכנסה שלהם לתעשיות מתקדמות. אז תעשיית מדעי החיים, נגענו בזה קצת, כמו שראיתם, יכולים לראות בצד שמאל, יש עלייה מאוד מאוד גדולה בכמות החברות, רק שיהיה לכם ככה בראש מספר, ישראל מייצרת בממוצע בתחום של ה-Life Science בערך 100 חברות חדשות כל שנה, ברוטו, 50 חברות כל שנה נטו. אם החברות שנפתחות ונסגרות מיוצרות פה בישראל כ-50 חברות כל שנה, מספר לא קטן ביחס לכמות האוכלוסייה פה, והמגמה הזאת היא הולכת ומתחזקת. החוכמה שלנו יודעת לאתר את המקומות הנכונים להיות בהם. אתם יכולים לראות פה את החתך, איך התחום הזה מחולק פחות או יותר, עדיין הרוב המסיבי הוא medical device, אבל אנחנו רואים, ואני מסתכל על הפלח של הביוטכנולוגיה ופרמסוטיקל שממנו אני מגיע, אני רואה את התחום הזה צומח, זה תחום שיוכל להעסיק הרבה מאוד אנשים, ומאוד מודד אותי לראות שיש פעילות, חברות גם מייזות, חברות יחסות לניסויים מתקדמים. החוכמה שלנו בתור חברות, בישראל, אנחנו חייבים להיות מסוגלים להגיב מהר, ולהבין מה הדברים הטובים ומעניינים שקיימים היום. אז היום אם אנחנו מדברים על ה-e-health, ה-healthcare IT, שהוא מאוד מאוד טוב וחזק, יש לנו הרבה מאוד סיי מה לעשות פה, אנחנו צריכים לחזק את המקומות האלה, אנחנו צריכים לאפשר לחברות בתחום הזה לפרוץ ולהתקדם. אתם רואים מה קורה בתחום של הסייבר, שהיום תופס תאוצה מאוד מאוד גדולה. בתחום של הרפואה המשקמת, תחום שאני פעיל בו, אנחנו רואים היום את כל הרגולטורים בעולם משתגעים ומחפשים טכנולוגיות חדשות. אני חושב שהכוח שלנו הוא לאו דווקא יהיה ביכולת לייצר רפואה תרופות גנריות, כמו שטבע עושה אומנם בהצלחה, אלא היכולת לזהות את המגמות בתור מנהלים, לזהות את המגמות העולמיות, לבוא עם טכנולוגיות מתקדמות,
ולהקים חברות שיכולות להוביל פה את יכולות להוביל פה מגמה. יש כמה תחומים היום, מה-E-Health, דרך הרפואה המשקמת, שאני רואה אותם כתחומים שהם תחומים אסטרטגיים לישראל, ואנחנו יכולים לייצר בהם באמת מובילות, אם נביא את ההשקעות הנכונות, ואם נבנה פה את הטכנולוגיות הטובות, אבל אנחנו חייבים לזהות את המגמות היום בעולם, ולפעול שם. היתרון הגדול שלנו בבניית חברות, שיש פה הרבה מאוד, גם מהנדסים וגם מדענים פר נפש, מספר אחד בעולם, בכמות המהנדסים ומדענים פר נפש בסך הכל עולמי, וזה בעצם מאפשר לנו לייצר הרבה מאוד IP. מפה מתחיל כל הסיפור, אתם רואים את כמות הפטנטים בתחום של הביופארמה ובתחום של המדיקל, אנחנו מייצרים הרבה מאוד פטנטים, בביופארמה מקום רביעי, במדיקה מספר אחד בעולם, ופה זה הגנרטור הבסיסי שאנחנו חייבים לטפח אותו. אני אומר עוד פעם, בתור תעשייה ובתור מי שמייצג היום את תעשיית מדעי החיים, אנחנו חייבים לוודא שמגיעים גם מספיק משאבים לאקדמיה, כדי שתהיה לנו אקדמיה טובה וחזקה, אקדמיה שתעשה מדע בסיסי, כדי שאפשר יהיה להביא פה מספיק אנשים שיצרו את אותו מדע, שבהמשך הדרך אולי הוא יהפוך למדע אפליקטיבי, אבל בלי המדע הבסיסי שיהיה מספיק חזק בישראל, אנחנו מאוד מאוד נתקשה לשמר את היתרון הזה. המגמות כרגע עובדות לא לטובתנו, אבל אני חושב שזה דברים שהם ברי שינוי. זאת אומרת, אנחנו חייבים לוודא שמגיעים מספיק משאבים, שקורה מחקר מספיק טוב בישראל, כדי שאנחנו נוכל להמשיך ולשמור על מובילות עולמית מובילות בתחום הזה. מבחינת הפאבליקיישנס בישראל, אני לא אעלה אתכם, אבל יש הרבה מאוד פאבליקיישנס, כי 45% מהסך הכל פאבליקיישנס מגיעים לתחום של מדעי החיים, תחום שהוא כמובן מאוד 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 מעניין, אבל אנחנו גם מייצרים לא מעט מאמרים ברמת האימפקט היא טובה, צריך להמשיך כמובן לעשות את זה, וזה עוד משהו שהוא בסיסי. וכמו שאמרתי, יש לנו אקדמיה טובה, אני חושב שגם עם כל הצרות שלנו, יש לנו ממשלה שלפחות בעבר הביאה כלים לא רעים בכלל, שאפשרה לנו בתור תעשייה לקחת אותם קדימה, מהמדען הראשי, דרך משטרי מס מעניינים, דרך מודלים של חממות שאתם מכירים, וכמובן שאנחנו ראינו הרבה מאוד השקעה, כמו שאמרתי, בעיקר בתחום ההייטק, גם מהצבא, אבל גם מגופים אזרחיים שעושים פה הרבה מאוד R&D בסיסי. אני מעריך ומקווה שאנחנו נראה בשנים הקרובות מגמה, זאת אומרת, קודם כל אנחנו הצלחנו לבלום את המגמה של ירידה בתקציבים, ואני מקווה שאם אנחנו נעשה עבודה טובה ב-ITI וכל הקולגות שלי בתעשייה, שאנחנו נרתם לזה, אנחנו נראה מגמה של הכנסה של משאבים נוספים לתעשייה של ממשלת ישראל. אני חושב שזה חובת הממשלה לעשות את זה, מתוך מטרה לייצר פה חברה בריאה, אבל אם אנחנו לא נדרוש את זה ולא נסביר למה זה טוב וזה חשוב, זה לא יקרה. אני רק רוצה ככה לספר לכם איזו אנקדוטה קטנה. אחרי הרבה מאוד דיונים וריצות במשרד האוצר, הצלחתי לשים את היד על איזה מסמך פנימי של משרד האוצר, שהוא מראה שעל כל שקל שממשלת ישראל משקיעה בתחומים של טכנולוגיות מתקדמות, היא מקבלת החזר של קרוב לפי 10, בטווח של מסתכלים של כ-10 שנים קדימה. ההחזר השקעה בתחום של ה-R&D, הוא קרוב לפי 10, זה מספרים מאוד מאוד גדולים, זאת אומרת אין היגיון, גם ה-ROI פה מיידי כמעט, ואין פה היגיון לירידה שראינו בשנים האחרונות, לכן אני שמח שצריכים לבלוט במגמה הזאת, ועכשיו התפקיד שלנו, כדי שאנחנו נראה עוד ועוד משאבים. אני אדלג על זה, אבל בעצם אנחנו רואים את המדען הראשי, הוא משקיע לא מעט כסף בתחום של ה-Life Science, ואנחנו רואים גם כן את עולם האינקובטורים, אני מקווה שאתם מכירים את התחום הזה, אבל גם יש פה לא מעט, גם אקסלרטורים בישראל וגם מעט אינקובטורים שנכנסות, חברות שנכנסות לתוכנית האינקובטור, בעצם המטרה היא לגרום להם להפשיל ולצאת קדימה. אני סך הכל חושב שזה מגנון שהוא עובד לנו טוב ויפה, וצריך להמשיך לטפח אותו בשנים הקודמות כדי שזה יזוז. דיברתי על זה קצת, אבל אני חושב שתפקיד שלנו בתור חברות ישראליות בתחום של ה-Life Science, לעשות דברים משני חיים. אנחנו צריכים לבוא עם הטכנולוגיות, זאת אומרת, להבין את המגמות המרכזיות היום בעולם, ולוודא שאנחנו נמצאים שם כדי לתת את הפתרונות הכי טובים, הכי מעניינים, הכי חכמים. הרבה מנהלים פה בישראל מדברים על זה שיותר קשה, יותר מאתגר לנהל חברה מישראל, ויש לי רק תשובה אחת לזה, נכון,
יותר קל להיות חברה אמריקאית, עם ניהול אמריקאי, הסיכויים שלך להגיע לכסף, ובסופו של דבר להגיע לשוק אולי טובים יותר. אבל זה אומר רק דבר אחד, שאנחנו פשוט חייבים להיות הרבה יותר טובים, זה קשה, זה מאתגר, אנחנו צריכים להיות מספיק צנועים כדי להבין את המגבלות שלנו, אנחנו צריכים לעבוד מספיק קשה כדי להביא את היתרונות שלנו לכדי מימוש, אבל אני חושב שיש לנו את היכולות לעשות את זה, יש לנו את היכולות לגרום לדברים האלה לקרות, ויש פה הרבה מקומות שאנחנו יכולים, צריכים לראות את התעשייה הישראלית משפיעה ברמה המקומית, וכמובן גם כן ברממית. ואחד הדברים שאותי הכי מעניינים, ואני חושב שאנחנו חייבים, ואני תמיד אוהב ככה קצת לקנח בזה, ואני מסתכל על הגרף הזה, זה הגרף שככה תמיד מנחה אותי להבין מה קורה, איך העולם נראה ואיך הטכנולוגיה קשורה לזה. בגרף השמאלי אתם רואים את גרף אריכות החיים במאה 20 או אפילו קצת יותר שנים אחרונות, כמעט 200 שנים אחרונות. אני תמיד אומר, מאחר ואני פעיל בתחום של מדעי החיים, אני תמיד שומע על הרבה צרות, על הרבה מחלות, על הרבה קרובי משפחה, שכל אחד, כמעט כל אחד היום מכיר מחלות שבעבר פחות נתקענו בהן. ולאנשים יש תחושה שבאופן כללי כולם יותר חולים. ואני אומר, המגמה היא הפוכה. אנחנו פשוט בני מזל. אנחנו צריכים להבין את זה שאנחנו בתקופה שאנחנו בני מזל. אנחנו צריכים להבין לאן הדברים האלה הולכים. אני כרגע מסתכל על התחום של הלייף סיינס, אבל גם התחום של ההייטק יש לו פה לא מעט השפעה. אנחנו כמין אנושי הכפלנו כמעט את האורך חיים שלנו ב-120 שנים האחרונות. אני יכול לזה לזה עוד פעם, כמעט הכפלנו את האורך חיים שלנו ב-120 שנים האחרונות. בתחילת 1900, באירופה ובארצות הברית, האורך חיים הממוצע היה כ-45 שנים. היום נשים בישראל חיות בממוצע ל-84, גברים, אנחנו כבר מגרדים את ה-80 מלמעלה, וזו תופעה שהיא מדהימה בעיניי. אז זה לא מהפכת התקשורת וזה לא מהפכת האינטרנט, זה מהפכת האריכות חיים שאנחנו רואים אותה. וזה נורא מעניין לראות את המגמה הזאת, כי גם כשמסתכלים קצת קדימה, ואני נשאל כרגע על הנתונים של האום, הצפי שאנחנו נראה את המגמה הזאת היא ממשיכה. מדברים פה על גידול של כ-1,000% בשנת 2050, צופים של גידול של כ-1,000% באנשים שיחיו מעל גיל 100. עכשיו אנחנו רואים את אותה מגמה, ואנחנו חייבים להבין שלשם העולם הולך. העולם הולך לכיוון של טיפול במחלות כמו סרטן, שהיום אנחנו מסתכלים על זה בתור מחלה טרמינלית, אבל מהר מאוד היא הופכת להיות מחלה כרונית, ותכף מדברים על איך מרפאים אותה. אתם מכירים את העולם של האימיונותרפי שתופס הרבה מאוד מאוד תאוצה. אנשים מסתכלים על מגמות של longevity, איך תראה החברה שלנו, איך יראה מערך הבריאות שלנו, שאנשים יחיו פה 100, 120 או 200. ואני עובר רגע לסלייד הבא, כי הוא סלייד שמחייתי מסמן חלק מהמגמות, זה יעבור לי, אבל היה מאוד מאוד מעניין, אני מדבר על longevity כבר הרבה שנים, ושמחתי לראות את החברים מגוגל, לאחרונה שהרימו את הפרויקט הזה דרך חברת קליקו, שמו קרן של כמעט ביליון דולר, ואומרים בעברית פשוטה, אנחנו רוצים, מאמינים שאפשר להאריך את האורך חיים של הבן אדם עד גיל 500. המטרה שלנו הגיעה לאריכות ימים של 500 שנים. האם זה אפשרי? אני מאמין שכן. האם זה ייקח זמן? אני מאמין שכן. אני פעיל בתחום של הסל תרפי, אני מאמין שזה אחד הטכנולוגיות שיש להם את הפוטנציאל הכי גדול לתמוך באריכות חיים, ואנחנו צריכים לתמוך פה בשתי מגמות. מגמה ראשונה, היום, כמו שאמרתי, אנשים מגיעים לגיל, בממוצע אנשים לגיל 84, אבל מצד שני אני עומד לי מול העיניים הנתון ש-50% מהאנשים מעל גיל 85 הם דמנטים. אז אנחנו הולכים צריכים לוודא שאנשים שמגיעים לאורך חיים, שהגוף שלהם סוחב אותם עד לשם, הם נמצאים במצב טוב, במצב קוגניטיבי טוב, ויכולים להתקדם קדימה. אבל בסופו של דבר אנחנו רוצים את המחות חיים שהיא טובה ואחרת. היום הדרישות שלכם, ואני לא יודע בדיוק באיזה גילאים כולכם, אבל אני מבטיח לכם שהדרישות שלכם מהחיים שונות מהדרישות של ההורים שלכם מהחיים, אז אם כאן יותר רוצים להיות יותר פעילים, אתם רוצים לרוץ, אתם רוצים לרכוב על אופניים, אתם רוצים לעשות הרבה מאוד פעילות שההורים שלכם או הסבים וסבתות שלכם, זה לא יהיה לאג'נדה שלהם. וזה בעיניי אחת המגמות הכי מרתקות שאנחנו רואים אותן שקורות, אריכות החיים עצמה, איך אנחנו באים עם טכנולוגיות שתומכות בדברים האלה, כי העולם הולך לשם, אם נרצה או לא נרצה. היום בכנסים שאני מגיע, אני מאוד מדבר על הנושא הזה של הלונג'יביטי, כי בעיניי יש לו השלכות מאוד מאוד מעניינות על החברה, איך אנחנו נראה בכלל בתור מין אנושי.
אבל אנשים היום מדברים על אריכות ימים, או מדברים על זקנה בתור מחלה שצריך לרפא אותה. לפני 5 שנים זה לא היה, ואני רואה את המגמה הזאת, היא הולכת ותופסת תאוצה, וזה דברים שכמעט כל אחד מאיתנו יצטרך להידרש אליהם, כי הם פה, בין אם נתייחס אליהם או בין אם לא, וזה מאוד מאוד מעניין. אני אקח פה שנייה שאלה ששאלו לפני שאני אמשיך, שאלו באיזה צעדים קונקרטיים נוקטים על מנת להביא חברות מולטינשיונלס מתחום הביוטק, דוגמת אסטרזניקה או GSK, לישראל. זו שאלה נהדרת, כי בעיניי זה אחת מהשאלות המפתח שלנו בתור תעשייה ובתור גודל. אני הגעתי היום לתחום של ה-Life Science, הגדרנו 3 מטרות מרכזיות. מטרה מספר 1 זה באמת הגדלת המעורבות של חברות בינלאומיות בישראל. איך עושים את זה? דעתי בשני דברים מרכזיים שצריכים לקרות. דבר אחד, והוא הדבר הכי טריוויאלי, אבל היום הוא די היה מסובך לעשות אותו עד היום, זה לוודא שכדאי להם לעשות את זה. כשאני אומר שכדאי להם לעשות את זה, אנחנו פועלים, נפעל, ואני מקווה שאנחנו נראה את הפירות בשנים הקרובות שבאות אלינו, לוודא שממשלת ישראל מייצרת פה פלטפורמה מספיק טובה, כדי שתאפשר לחברות להיכנס ולהיות פעילות בו בישראל. היום העולם מאפשר להם, כמעט כל מדינה היום, מחפשת את החברות האלה. אני לא צריך לספר לכם, אתם מכירים את המגמה, שדווקא לא פותחים הרבה R&D סנטר זה בעולם, דווקא יש מגמה של צמצום. יש לנו יתרונות גדולים בישראל, יש לנו אקדמיה מאוד מאוד חזקה, שיכולה להיות בסיס נהדר ליצירת IP וטכנולוגיה, אומנם בשלבים מוקדמים, קצת מוקדמים מדי של התהליך, אבל היא פלטפורמה מאוד מאוד טובה שיכולה למשוך את החברות האלה, ואנחנו צריכים לוודא שממשלת ישראל יוצרת פה תמרוץ אמיתי של לאפשר לחברות האלה להגיע. אנחנו מדברים איתם היום, זאת אומרת, אנחנו יוצרים מעורבות מאוד מאוד גבוהה ברמת הממשלה, מראש הממשלה אמרתי ודרומה, לשים את זה בתור האג'נדה המרכזית שלנו בתעשייה. אנחנו ראינו את האימפקט הגדול שזה עשה על תעשיית ההייטק, ואני רוצה שלוודא שזה קורה בישראל. אז אני רואה פה שילוב של 1. האקדמיה, 2. הממשלה, 3. אנחנו בתור המנהלים בתעשייה הזאת, שנצטרך לגרום ולייצר להזדמנויות האלה לקרות. כבר עכשיו הצלחנו לייצר פה מספר פעילויות מאוד מאוד יפות. במרץ אנחנו הצלחנו להביא בשעה טובה את אמג'ן, שהם הולכים לעשות פה יומיים עם הנהלה הכי בכירה שלהם, לעשות אמג'ן דיי בישראל. התחילו לצאת לזה הזמנות. אנחנו נראה להם את התעשייה, אנחנו נציג להם את המנהלים, אנחנו נציג להם את הטכנולוגיות. זה תהליכים שיקחו זמן, אבל אני בסוף רוצה שאמג'ן יקימו פה מרכז R&D. זה יכול להתחיל במרכזון קטן, אבל בסופו של דבר זה כדאי להם, זה יתפתח. יש פה גם כן יתרונות לא קטנים בלהעסיק מדענים ישראלים, גם מבחינת עלויות וגם מבחינת איכויות, אבל יש פה תהליך שמשלב עוד פעם את התעשייה, את האקדמיה ואת הממשלה, ואני מאמין שביחד הדברים האלה יכולים לקרות, וברגע שהקיום הראשון או השני, אני חושב שהאחרים פשוט ייכנסו פנימה, וזה תהליך שהוא מאוד מאוד, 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 מאוד מעניין. השאלה השנייה לגבי האינקובטורים שעלתה פה, איך הופכים את הנושא של האינקובטורים למודל יותר אטרקטיבי, פשוט גורם לאינקובטורים האלה להצליח. אנחנו ראינו עכשיו אינקובטור אחרון שהוקם, על ידי מספר מאוד בשחקנים מאוד מאוד חזקים, כמו אורבימט וג'ונסון וג'ונסון וטקדה, בעיניי זה סנוניות ראשונות נהדרות, החברות האלה מסתכלות במקומות שמעניינים אותם, אימיונותרפי לדוגמה נמצא מאוד מאוד גבוה בפריוריטי היום שלהם, אנחנו צריכים לוודא שאנחנו מגיעים, גורם לאינקובטורים האלה לקרות, שמקבלים מימון ממשלתי יפה, היום ממשלת ישראל מוכנה לממן כ-85% מהאינקובטור, שזה כסף לא קטן, וברגע שהאינקובטורים האלה התחילו להניף פירות, זה בעיניי אחד השערים הראשונים כדי להפוך פה לבנות פה R&D סנטר בישראל. אז אני אומר, חלק גדול נמצא בידיים שלנו בתור, בידיים של המדענים הישראלים ובידיים שלנו בתור מנהלים, לייצר מדע וטכנולוגיה טובה, ולדאוג שיהיה פה משאבים שתומכים בחברות הבינלאומיות האלה, זה הדרך לגרום לזה לקרות. אני רוצה דווקא בסלט הזה שאני מראה לכם כאן, אתם צריכים להבין שבפחות בעיניי, הנושא של הבאת משאבים מהתעשייה הוא קריטי. לא יכולות לקום טכנולוגיות ללא משאבים. אני כבר לא, זאת אומרת, לפני הרבה שנים היה את החלום הזה שאפשר לעשות פה ניסים בכלום כסף. אני רואה את כמות המשאבים שמושקעת היום בעולם, אני רואה את המענקים שהחברות האלה נותנות לאוניברסיטאיות בחוץ לארץ,
ואם אנחנו לא נצליח להביא משאבים בתור תעשייה, אנחנו מתקשה להפוך להיות תעשייה מובילה. לכן המגמה שאני רואה של כמות ההנפקות, של חברות שיוצאות לנסדק, מביאות כמיליארד שקל פה בשנה, כמיליארד דולר פה בשנה לתעשייה, זה מגמה שהיא מדהימה בעיניי, זה ייצר מדע טוב, זה ייצר מנהלים טובים יותר, וזה חלק מהדברים שיגרמו בסוף לחברות המולטינשנלס לקום לעשות, להקים פה בסיסים. אף אחד לא יעשה לנו טובה כי הם אוהבים אותנו, כי הם רחמים עלינו, אנחנו פשוט חייבים להיות טובים, וטובים זה אומר שאנחנו עוברים לייצר פה מדע טוב, ברמה גבוהה, עם אמצעים טובים, וכן, חלק מזה אנחנו צריכים לוודא שאנחנו מביאים משאבים, זה יכול להיות בנסדק, זה יכול להיות בבורסות זרות, זה יכול להיות בתל אביב, זה יכול להיות בהרבה מאוד מקומות, אבל זה חלק מהמטרה שלנו בתור תעשייה. אני עוד לא ראיתי חברה שמתה בגלל הרעיון לא טוב, או מעט מאוד חברות, ראיתי הרבה מאוד חברות שמתו בגלל חוסר משאבים, ואנחנו צריכים לוודא שאנחנו עוזרים לתעשייה להביא את המשאבים האלה שהיא צריכה. אז בסלייד הזה אתם רואים פחות או יותר סלייד של סיכום של האקוסיסטם הישראלי. הוא אקוסיסטם, לכאורה הוא קיים בכל מקום, אבל אני חושב שפה, דווקא בגלל היתרון לקוטן שיש לנו, בגלל שאנחנו ישראלים ומדברים תמיד אחד עם השני, ומשתפים ברעיונות, ואין פה את החסמים שיכולות להיות שהם קיימים במקומות אחרים, אני חושב שאנחנו, יש לנו פה יתרון מאוד מאוד גדול, אנחנו חייבים ללמוד לנצל אותו, אנחנו חייבים ללמוד לעזור אחד לשני, חלק מזה ה-ITI נמצא פה, תאמינו לי, יש לי לא מעט תעסוקה בפלוריסטם, אבל אני מבין שחלק מההצלחה שלנו בתור חברה, זה להפוך את התעשייה הזאת לתעשייה מוצלחת יותר. אז אנחנו כל אחד צריך לצאת פה קצת מאורו, לוודא שאנחנו יודעים גם כן לתת איזונים פנימה לתוך חברות אחרות, על מנת לוודא שאנחנו נזוז קדימה, ככל שיש יותר סיפורי הצלחה, אנחנו נהיה חברות מוצלחות יותר. אני מסתכל בו רגע על עוד כמה שאלות. כן, חלק מזה, זאת אומרת, השאלה פה שהיא עולה, אם יש לנו, אם יש לי מידע לגבי גיוס של מדענים בכירים לחברות ביוטק מקומיות. יש היום, זאת אומרת, קודם כל אני חושב שהשאלה גם הולכת לכיוון של איזה דברים היום קיימים גם בממשלה וגם בתעשייה על מנת לעודד את זה. קיימות היום כמה יוזמות בתחום הזה, ובסוף אתם, אני חושב שאתם כוח אדם שאנחנו מטרגטים אותו, אצלנו בפלוריסטם אנחנו שמים את זה גבוה על האג'נדה שלנו, ולשמחתי הצלחנו להביא כבר לא מעט מדענים חוזרים לישראל, וזה בעיניי אחד הדברים שאנחנו חייבים לעשות אותו בתור תעשייה, גם כי אני מת לראות את כולכם חזרה פה טובים ועובדים, אבל אני גם חושב שיש לכם גם הרבה מאוד ידע ויכולות ודברים שרכשתם בשנים שלכם שאתם נמצאים מחוץ לישראל, שהם מאוד חשובים לתעשייה. אז היום יש מצד אחד יוזמות מקומיות של חברות כמונו, ששמות את זה על האג'נדה שלהם וגורמות לזה לקרות. אני חושב שסיגל יכולה להסביר אפילו טוב יותר על דברים שקורים מול ממשלת ישראל, בין משרד הכלכלה, משרד העלייה, זה לא בדיוק השם שלהם, אבל אתם יודעים למה אני מתכוון. וחלק מהדברים שאנחנו צריכים לעשות, ואנחנו נעבוד, נשמח לעשות זה גם כן מול ביו אברוד, לאפשר לעוד כלים, לוודא שאתם יכולים להגיע, קודם כל שאתם יכולים להגיע בצורה טובה יותר לחברות. אנחנו נראה איך אנחנו יכולים לשלב אתכם, קודם כל בפלטפורמה שלנו, של ה-ATI, לייצר ממשק ביניכם שמחפשים אולי עבודה בחזרה בישראל, לבין חברות ישראליות שמחפשות כוח אדם איכותי. אני חושב שיש פה הזדמנות טובה, כי אני אמרתי לכם, החברות מתבגרות. והחברות שהן מתבגרות הן מבינות שהן צריכים מדענים טובים עם ניסיון, הן צריכים מבינות שהן צריכים אנשים עם ניסיון קליני שעשו ניסויים, הן מבינות שהן צריכים אנשים שיש להם ניסיון בריאמברסמנט או בניהול חברות או בדברים שונים, ולכן יש פה היום הזדמנות, התעשייה הזאת מתבגרת, זה לא דברים שיקרו בשנייה, אבל אני בהחלט רואה את המגמה הזאת. כמות הפאזות השלישיות שרצות היום בישראל היא שונה דרמטית, מה שהיה פה אפילו לפני 5 או 6 שנים, כמות המפעלים שנבנים בישראל היא שונה, לכן אני חושב שיש פה הרבה מאוד מקום לאופטימיות, אנחנו נעבוד אחרי זה גם כן באופן, אני רואה כפי שאמרתי איך ניתן לשלב בין הדברים, כדי לאפשר לכם ולנו למצוא את המאצ'ינג בין החברות. יש פה עוד שאלה ששאלו לגבי שלב הסיד, מה קורה עם חברות בשלב הסיד?
כמו שאמרתי, אני לדעתי אחד המגמות הכי חשובות, אחד המשאבים הכי, אחד הדרך הכי טובה לייצר אימפקט בתעשייה, זו אותה פלטפורמה שדיברתי, שאני רואה השקעות מוסדיים, שאנחנו צריכים לראות אותם יותר מעורבים בתעשייה. אתם בוודאי יודעים, אבל היום כל אזרח ישראלי שהוא שכיר, מחויב מדי חודש להפקיד הרבה עשרות אחוזים, בקרנות פנסיה, קרנות השתלמות, קופות גמל, אצל אותם מוסדיים. הערכה היום שיש כ-1.5 טריליון שקלים שנמצאים אצל המוסדיים האלה. כמה כסף מזה משתתף בתעשיית עתירת הטכנולוגיה, הייטק ולייף סיינס? אחוזים מאוד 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 נמוכים. דווקא היה מאוד מעניין לראות אפילו היום את האוזר, שמדבר על זה שהם מעדיפים השקעות נדלן מעבר לים, מאשר להשקיע בטכנולוגיות ישראליות. ואני אומר, לצערי למדתי דבר אחד, אם אנחנו נחכה לרצון הטוב, לא יקרה כלום. אז לכן חלק מהדברים שאני שמנו גבוה מאוד, אמרתי לכם שאני דיברתי על שלושה נושאים שנמצאים על האג'נדה שלי, אחד זה חברות בינלאומיות, שתיים זה נושא של הבאת משאבים לתעשייה, אני בהחלט, אנחנו פעילים היום כדי לייצר רגולציה שמאלצת את אותם מוסדיים להשקיע אחוז, קטן מאוד, כאחוז אחד מהקרן שלהם, שהם סך הכל מנהלים, כמובן מוסדיים מגודל מסוים, בקרן מרכזית. אותה קרן מרכזית צריכה להיות מנוהלת בניהול מקצועי, זה לא ניהול ממשלתי כמובן, אבל יהיה לה מנדט מאוד מאוד ברור איפה היא צריכה להשקיע. היא צריכה להשקיע בשלבים של סיד, היא תצטרך להשקיע בחברות צעירות, בחברות בינוניות ובחברות מתקדמות, כי אנחנו רוצים גם לראות בחברות שמאפשרים להן לעשות פה ניסויים, לדוגמה בצד של ניסויים קליניים מתקדמים, או להחשיב להקים עכשיו מפעל שיכול להשיג הרבה מאות או אלפי עובדים, ולכן אנחנו צריכים לראות את אותו כסף מוסדי שנמצא פה, זורם ומסייע לתעשייה שלנו. הפרדוקס הכי גדול, זה כמעט כל פעם שאני מדבר על זה בכנסים, תמיד מגיע אליי איזה מנהל של אחד הגופים המוסדיים, ואומר לי, יאקי, תכריחו אותנו לעשות את זה. אתה לא יודע כמה אנחנו רוצים לעשות את זה, אנחנו פשוט פוחדים לצאת טמבלים ליד הקרן, ליד המוסדי השכן שלנו, כי אם אני עכשיו אשקיע בתעשיית ההייטק, עתירת הסיכון, ירדו עליי שעשיתי מהלכים טיפשיים, ועכשיו הם העמיתים שלי יבואו למקום אחר. אבל ברגע שאנחנו יוצרים השקעה אחידה של כולם, וכולם מחויבים להשקיע את אותו סכום, ובקרן מרכזי, איבדנו את אלמנט התחרות, או את אלמנט ההשוואה, הם יעשו את אולי את הכי הרבה כסף על אותו 1% שהם ישקיעו, אבל בעיניי זה יכול לעשות אימפקט דרמטי על התעשייה. בשלב הסיד גם כן, ושבוע הבא אני שמח גם כן, אנחנו נהיה בוועדת הכספים, הצלחנו להביא גם כן שינוי עכשיו בחוק האנג'לים, שבעצם יאפשר למשקיעים שהם אנג'לים, שהם מאוד רלוונטיים בשלב הסיד, להכיר בהשקעה שלהם כהוצאה בשלב ראשון, בטווח המיידי, בשנה הראשונה, אז הם מיד ייהנו גם כן מהטבות מיסויות בהשקעות שהם יבצעו בהשקעות הון סיכון, בחברות טכנולוגיה. אני לא יודע להגיד אם זה יזרים עכשיו מיליארדים של שקלים לתחום, אבל בהחלט שזה חלק מהדברים שיכולים לעודד את החברות האלה. בתור חברה ציבורית אני אומר שאני מאוד רוצה לראות חברות שלא מגיעות בשלבים מאוד מאוד מוקדמים לבורסה. אני עברתי את הויה דלרוזה הזאת, ואני לא יכול להגיד שזה דבר שהוא מאוד מאוד מומלץ. לשמחתי, הצלחנו לקחת את פלורסטן למקום שהוא טוב ובריא, אבל הרבה מאוד חברות מאוד מאוד מתקשות בשלבים האלה, לכן אני בהחלט רואה חשיבות גדולה לייצר פלטפורמה של כסף פרטי, שנכנס לאותן חברות בשלב הסיד או בשלבים מוקדמים, ומאפשר להם להתממן, להיות חברות בריאות יותר, ואז לעשות את המהלכים שהם צריכים. חלקן ימחרו כמו שאמרתי וזה בסדר, אבל אני מאוד רוצה לראות את חלק מאותן חברות הופכות להיות חברות טובות, מעסיקות פה הרבה מאוד עובדים, מייצרים תעשייה, הופכים את ישראל לפנינה של המזרח התיכון, מה שאני מקווה שהיא תהיה. המדינה הזאת יכולה להיות מדינה נהדרת, להייטק וללייף סיינס, יש לנו חלק גדול מאוד באותה תקווה שאנחנו נוכל להפוך באמת לחברה טובה, טכנולוגית, מתקדמת ושוויונית. וזה מה שאני מאמין, זאת אומרת, זה האמונה שלי שככה דברים צריכים לקרות, וזה מה שמריץ אותי כל בוקר לעשות את מה שאני עושה. יגאל, סיימתי אפילו בזמן, לדעתי. כן, סיימת בזמן בצורה מעוררת השתאות אפילו. יאקי, תודה רבה, אנחנו ניתן בכל זאת איזה דקה אם מישהו עוד רוצה לשאול שאלה, כי התחלנו באיחור אז אנחנו נגנוב עוד כמה דקות. בינתיים אני אנצל את הזמן הזה ואגיד תודה רבה,
על מצגת מאוד מאוד אופטימית, ובהחלט מתבססת נתונים ומשאירה מקום להצטרף אליך לאופטימיות, וכמובן שאנחנו נשמח להיפגש ולהרחיב את שיתופי הפעולה ואת הקשר שלנו איתכם ועם התעשייה דרככם ובעזרתכם. משתתפים יקרים, אם יש לכם שאלות, זאת ההזדמנות האחרונה פחות או יותר לשים אותם, ואם לא אונליין, אז כמובן שאנחנו נשמח להעביר ליאקי שאלות אם אתם רוצים להעביר אותם אחר כך או להעביר אותם לא דרך זה. שנייה, אני מנסה לשים לינק למצגת כדי שיוכלו להוריד אותה. אבל הוא לא כל כך עושה מה שאני רוצה. וכן, אז לכל מי שהשתתף ורצה אולי לבקש את המצגת של יאקי מהיום, יש כרגע לינק שאפשר להוריד בצ'אט פה בצד. מי שצופה אחר כך ביוטיוב או בכלל רוצה לפנות אלינו, לפנות ליאקי או לפנות ל-ITI באמצעותנו, אנחנו כמובן נשמח. אני חושבת שלא מחכות עוד שאלות, אז אנחנו שוב נאמר תודה ולילה טוב, ותודה גם לכל מי שיצטרף. תודה רבה לכם. תודה ולהתראות, תודה.